פרק כ"ז. ויהי כי זקן יצחק, ותכהנה עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו, בני, ויאמר אליו, הנני. ויאמר, הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי, ועתה שנה חיליך, תליך וקשתך, וצא השדה, וצודה לי ציד. ועשה לי מטעמים, כאשר אהבתי, והביאה לי, ואוכלה, בעבור תברכך נפשי בטרם אמות. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, וילך עשיו השדה לצוד ציד להביא. ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, הביא עלי ציד ועשה לי מטעמים ואוכלה, ואברכך לפני אדוני לפני מותי. ועתה בני, שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך, לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדיי עזים טובים, ואעשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב. והבאת לאביך ואכל בעבור אשר יברכך לפני מותו. ויאמר יעקב אל רבקה אמו, הן עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק, אולי ימושני אבי והייתי ועיניו כמתעתע, והבאתי עלי כללה ולא ברכה. ותאמר לו אמו, עלי כללתך בני, אך שמע בקולי ולך קח לי. וילך ויקח ויבא לאמו, ותעש אמו מטעמים כאשר אהב אביו. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן, ואת עורות גדיי העזים הלבישה על ידיו ועל חלקת צוואריו. ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב בנה. ויבוא אל אביו ויאמר, אבי. ויאמר, הנני, מי אתה בני? ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך, עשיתי כאשר דיברת אלי, קום נא שבה ואכלה מצדי בעבור תברכני נפשך. ויאמר יצחק אל בנו, מה זה מיהרת למצוא בני? ויאמר, כי הקרא אדוני אלוהיך לפני. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה ואמושך בני, האתה זה בני עשיו אם לא? ויגש יעקב אל יצחק אביו, וימושהו ויאמר, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. ולא הכירו, כי היו ידיו כדי עשיו אחיו שעירות, ויברכהו. ויאמר, אתה זה בני עשיו? ויאמר, אני. ויאמר, הגישה לי ואוכלה מצד בני, למען תברכך נפשי. ויגש לו ויאכל, ויבא לו יין וישת. ויאמר אליו יצחק אביו, גשנה ושקה לי בני. ויגש וישק לו, וירח את ריח בגדיו, ויברכהו, ויאמר, ראה ריח בני כריח שדה, אשר ברכו אדוני. ויתן לך האלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש. יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך. עורריך ארור ומברכך ברוך. ויהי כאשר כלה יצחק לברך את יעקב, ויהי אך יצא יעקב
מאת פני יצחק אביו, ועשיו אחיו בא מצדו. ויעש גם הוא מטעמים, ויבא לאביו, ויאמר לאביו, יקום אבי ויאכל מצד בנו, בעבור תברכני נפשך. ויאמר לו יצחק אביו, מי אתה? ויאמר, אני בנך בכורך עשיו. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, ויאמר, מי איפה הוא הצד ציד, ויבא לי ואוכל מכל בטרם תבוא, ואברכהו גם ברוך יהיה. כשמוע עשיו את דברי אביו, ויצעק צעקה גדולה ומרעד מאוד, ויאמר לאביו, ברכני גם אני אבי. ויאמר, בא אחיך במרמה, ויקח ברכתך. ויאמר, אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, והנה עתה לקח ברכתי, ויאמר, הלא אצלת לי ברכה. ויען יצחק ויאמר לעשיו, הן גביר שמתיו לך, ואת כל אחיו נתתי לו לעבדים, ודגן ותירוש שמכתיב, ולך איפה, מה אעשה בני? ויאמר עשיו אל אביו, הברכה אחת היא לך אבי, ברכני גם אני אבי, ויישא עשיו קולו ויבק. ויען יצחק אביו ויאמר אליו, הנה משמני הארץ יהיה מושבך, ומטל השמיים מעל, ועל חרבך תחיה, ואת אחיך תעבוד, והיה כאשר תריד, ופרקת עולו מעל צוואריך. ויסתום עשיו את יעקב, על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בלבו, יקרבו ימי אבל אבי, ואהרגה את יעקב אחי. ויוגד לרבקה את דברי עשיו בנה הגדול, ותשלח ותקרא ליעקב בנה הקטן, ותאמר אליו, הנה עשיו אחיך מתנחם לך להורגך, ועתה בני שמע בקולי, וקום ברח לך אל לבן אחי חרנה. וישבת עמו ימים אחדים, עד אשר תשוב חמת אחיך, עד שוב אף אחיך ממך, ושכח את אשר עשית לו, ושלחתי ולקחתיך משם, למה אשקל גם שניכם יום אחד. ותאמר רבקה אל יצחק, קצתי וחיי מפני בנות חטא, אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא, כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים?